עם הפרים, בייבי, זה wait a second. תראות הרכבת התחתית נמצאת כאן, מורידה אותך ישר לתוך הקניונים של העשירים. קניון סיאם פרגון. קניון סיאם סנטר. ואחרי זה יש סיאם דיסקאברי. הרבה זרים ופלנגות יש פה, ותראו פה את, את הרכבת באה. מורידה את האנשים. קניון חצי מטר. איזה כבוד, תראו את זה. וזה מפואר.